אני גר פה סגל, זה מועלמת, פה אני גר, פה זה גר היסוד, הוא גר, פה זה הרב מימון, הוא גר. תראה, תראה! שים אותה הפוך, יא סתום. לא, בשביל לקחת את השחר. שים אותה הפוך אבל. וואו, אם זה מפחיד רז. לא, לא, אל תזרוק את זה פה, דפוק. יעשו לך את זה מצח. נגן משהו. יאללה, נגן here without you, here without you למצלמה. יאללה, וידאו, וידאו, יאללה, תצלם, תצלם. יאללה, זה מצלם. שבת אני נשאר פה. תחילת גז and Roses. תעשה don't cry. here without you, here without you. Then here without you. 100 days וואו, אני מת עליך. since the last time that I saw your pretty face. A thousand lies that made me colder, and I don't think I can look at this the same. We are miles that separate. איזה קינדר הוא? ויקי הבולע. ויקי, מה שלום המצלמה? ויקי הבולע. הם לא מבינים טעם החיים. אני נתתי להם לנגן, ואתה אני אוכל קינדר, ככה, רק אותך אני אכבד. But you're still with me in my dreams. And tonight, it's only you and me. בסדר, חוסר. די, מספיק עם השטויות. תשאיר את זה מההתחלה שלנו, תשאיר את זה מההתחלה. איך שיש לך שם